כי האדם עץ השדה. כתבה ריקי זקן. בשדה עומד העץ, לחבריו סביב קורץ. בחורף רוח קר, עלה ועוד עלה, נשר. בשדה העץ עומד, תרום לבד ומחכה. בשמש הנה חם, עלה ועוד עלה, צומח פה ושם. זקוק העץ לאור, לחום, כל יום. והעץ, כמו האדם, זקוק לאהבה מעולם. בו אונתה, כתבה ריקי זקן. ביער שלנו שמח, יש טילים לכל אורח, בו אונתה. נחפור יחד בור קטן באדמה, נניח זרע קטון, נחסה אותו לישון. נהדק, נשקה ונחכה. נשיר לזרע שיר יפה. ביער שלנו שמח, יש טילים לכל אורח. היער שלנו ער, יש טילים ומעדר לכל חבר. בוא, אונתה. עיני שקד לשקדיה, כתבה ריקי זקן. עיני שקד לשקדיה, מתפרצת ויופיה, בט"ו בשבט היא מופיעה. שקדנית וחרוצה, ערנית לפני כולם, פוקחת עיני שקד אל העולם. הביטו בגן, ט"ו בשבט לכל אילן. מבשרת שקדיה לכל אחד, ראו הגיע ט"ו בשבט. הביטו בגן, ט"ו בשבט לכל אילן. אילן ועוד אילן, כתבה ריקי זקן. היום אני נרגש, אל מלאכתי ניגש. אדמה חומה,
כף אדומה, חופר דומה. נטלי קטן, היום אינתה אילן. חברים לי כאן, חברים היום בגן, נוטעי אילן. חבר ועוד חבר, אילן ועוד אילן, נמטע. בצחוק ומחול, יצמח לנו יער גדול. אינתה אילן, כתבה ריקי זקן. אינתה אילן, קטון קטן, ביחד נצמח, נגבע, נתפתח, נחגוג כל שנה יום הולדת שמח. מה אילן ייתן לי כשאגדל? לפעמים נדמה שהאילן עומד לו סתם בצד, סתם צומח לו לבד. אך כשאני בא מיד עונה מצד אל צד. מה אילן ייתן לי כשאגדל? ניצניו רוצים להתפתח ליום הולדתי, לתת לי פרח. אילן צומח ואני גדל, מה ייתן לי אילן כשאגדל? רי בשל. פירות יבשים, כתבה ריקי זקן. פירות מתוקים, פירות יבשים, בט"ו בשבט את השולחן מקשטים. משמש כתום ביישן, צימוק כתום קטן, תאנה יפה ודובדבן. פירות מתוקים, פירות יבשים, בט"ו בשבט את השולחן מקשטים. אננס צהוב נחמד ובננה ליד, שזיף בלי גלעין, חמוצית גם מוכמנית. פירות מתוקים, פירות יבשים, בט"ו בשבט את השולחן מקשטים. ט"ו בשבט היום, כתבה ריקי זקן. ציפורים פוצחות ברון בחן, בביתי ובבית השכן. צאו, אמרו שלום, ט"ו בשבט היום. פרפרים נהדרים, קרן שמש וחברים.
צאו, אמרו שלום. ט"ו בשבט, היום. פרח שמח, כתבה ריקי זקן. בתוך האדמה נח לו זרע קט, וכל יום אשקה אותו מעט. השמש באה לעזור, ונבט קט יוצא לאור. בא השמש חמימה, השמש הנעימה, נוגעת בפניו בלט, מלטפת נבט קט. צומח הנבט ופורח, גבעול ומפתח, רוצה לגדול עד לירח. ארבע עונות באות, ארבע עונות חולפות. משנה לשנה משתנה לה הגינה. על גבעול צומח פרח ברינה. רקפת, כתבה ריקי זקן. רקפת קטנה, רקפת מוגנת, מתחת לסלע, מסתתרת. דבורה מבקרת, בתוך ורוד, צוללת. סוף, אוספת. חיפושית בין הערים, שרה לרקפת, שירים. רקפת יפה, רקפת מיוחדת, אם הייתה צומחת בשמיים, בוודאי הייתה כוכבת. רקפת מחייכת. שיר לכלנית, כתבה ריקי זקן. כלנית אדמונית, יפה חייכנית, כלנית קטנה, כל כך עדינה. בין פרחי הגן, לא כותפים, פרח מוגן. כלנית אדומה באור, לראשה כתר שחור, מתחבאת ומוגנת, בכולנו מתבוננת. בין פרחי הגן, לא כותפים, פרח מוגן. אצא אלייך, כלנית, ואותך אשמור אני. באדום נושק לתכלת, כלנית שם יושבת.
כלנית אדמונית, יפה חייכנית, כלנית קטנה, כל כך עדינה. כלנית מסמיקה, בין פרחי הגן. לא כותפים, פרח, מוגן. פרחים צהובים, כתבה ריקי זקן. כתבתי פרחים לכל משפחתי, לאבא, לאימא ולאחי. פרחים צהובים, פרחים מריחים, לפעמים פרח נותנים למי שאוהבים. סבתא שמעה, גם סבא שמע, אמא סיפרה בשמחה שכתבתי פרחים לכל המשפחה. וביקשו הם, אם אפשר, שאכתוב גם להם פרח נהדר. כתבתי פרחים לכל משפחתי, לאבא, לאמא ולאחי, לסבי וסבתי. פרחים צהובים, פרחים מריחים, לפעמים פרח נותנים למי שאוהבים. שרה, חברתי שמעה, אמא בגן סיפרה שכתבתי פרחים לכל המשפחה. ושרה ביקשה שאכתוב גם לה, אם אפשר, פרח נהדר. כתבתי פרחים לכל משפחתי, לאבא, לאימא ולאחי, לסבי וסבתי ולשרה חברתי. שרה אוהבת אותי. פרחים צהובים, פרחים מריחים, לפעמים פרח נותנים למי שאוהבים. ט"ו בשבט שמח, כתבה ריקי זקן. ט"ו בשבט היום קורץ, החג לעץ. דבורה מזמזמת וחגב מתרוצץ. חג שמח לעץ. ואני בין שושנים מדלג מקפץ. ט"ו בשבט היום קורץ, חג שמח לי ולעץ.